פלאפל, מי המנה הזאת? בני, אתה כבר לא עובד בפלאפליה? אתה במזנון של הכנסת, אז כבוד וריכוז. הסעורה והאבטיח זה בשביל רפול. רק תעביר את זה קודם דרך היועץ המשפטי. אולי יש בגרעינים מאגרים של מידע סודי. תגיד, וההוגה של שר השיקול למי לתת? לא יודעים מי זה. יצחק, תן עוד בורשט. מה קורה פה? 50 קילו סלק הלך היום. גמרנו, מה? כמה? מה לעשות? הבורשט בעלייה. אחריי מבירידה. מה אני יכול לעשות? תגיד, המנה של לוי לא יוצאת? לוי זה שלי, הוא היחידי שמשאיר פה טיפים. מה קרה לך? אני מכיר את לוי, יש לי איתו דילות מבית שנת עם בילות הרכות הבית. יאללה, מספיק, חלס עם הנוסטלגיה. תן את זה לאיציק מורדכי. מה זה? לוף, הוא רגיל לזה מהצבא, זה נותן לו ביטחון. מה קרה לך? זה נותן לו ביטחון, הוא משהו לא יאכל, הוא יש לו את הביטחון על בטוח. מה להוציא ללוי, נו? לוי. תן לו את זה, הוא צריך עכשיו לטוס הרבה. תן לו, זה מנה של אלאל, שיתחיל להתרגל לזה. קח לו גם שקית הקאה. אריק רוצה תוספות, הוא רוצה מנה מורחבת. רוצה מנה מורחבת, מה שהוא יהיה, מה שיתנו לו הוא יוכל. יאללה, תן לו קצת במבה שירגע, גמרנו. רוצה תוספות. יש אחד חג גלבוע, גלבוע, הוא רוצה שנרשום לו. מאיפה הוא? משס. שס, לא רושם להם בחיים שלהם. יש פה עוד חוף של שנים, יאיר לוי רשום. וואנה, המפדל מחזירים את כל האוכל, הם אומרים, הם לא רעבים, ביבי בילה, הם אוכל מכל השולחנות, הם לא יכולים להכניס פירול לפה. יאללה, שייכנסו לסיאסטה. תגיד רגע, מה קורה עם האמנה של דרי? מה, הוא עצבני? מאוד. תן לו את זה. מה זה? סלט יחימוביץ', הוא לא מתחיל את הבוקר בלי זה. מבקרת המדינה רוצה חשבונית. תגיד לה שהיא צריכה להוסיף מע"מ. אם היא רוצה חשבונית, מע"מ. כן. בסדר. מה יש לי עוד לעשות פה? וואנה. מה זה? את זה תן לה, שים את זה על השולחן של הליכוד. מה זה? זה השאריות מהמפדל, תן להם, הם... אוינה, תביא לי סמרטוט, תביא לי סמרטוט, מהר! מה קרה? מה קרה? אל תשאל איזה בלגן, ברק זרק אפרסמון על רימון, חיים זרק מרק על מרק, אל תשאל. תוציא אותם החוצה, תוציא אותם. מה החוצה? ומה יאכלו? יאכלו מה שהם אוכלים כבר שבועיים, אחד את השני. מבקרת המדינה ויתרה על החשבונית. למה? נו בטח. היא לא עושה חשבונית לאף אחד. אוי לה, איזה גבר לוי, הביא לי 50 שקל טיפ. מה קורה עם ההוגה של השיקון? ההוגה של השיקון? יאללה, תן את זה לשר החדש. למי אני אתן את זה? לשר החדש. צא החוצה, תשאל מי שר השיקון. מי שיגיד אני ארים את בטל. מי שר השיקון? מי שר השיקון? מה קרה? אל תשאל איך שאמרת להם, מי שר השיקון? תנפלו עליי כל השאסים, המפדלים, רפול, שרון, כולם הרוסים, חרבו לי את הצורה עם ההוגה. לימור נבדת מחפש את התיק שלה, מישהו לקח לה את התיק. לא יודע איפה התיק. כן, מה אני יכול לעזור לאדוני? שלום, יש לך את המסטיקים נגד האישון? אתה מתכוון למסטיקים הניקוטין, איזה שאלה, בוודאי. כן. בהחלט. זה עובד הדבר הזה? תראה, מה זאת אומרת עובד? אני יכול לספר לך מניסיוני, אני הייתי מעשן אולי 4 חפיסות ביום, מאז שאני לא אקצה את המסטיק הזה, אני לא נוגע בסיגריה. בסדר, למה לא? אני אקח לי קופסה אחת. אני הייתי מציע לך לקחת 30-40 קופסאות. כל כך הרבה, למה? תראה, אתה צריך ללעוס איזה 60-70 מסטיקים במשך היום. אלא בסדר, תביא 30 חבילות. שיהיה לך סטוק בבית. שלא יקרה לך מה שקרה לי, למשל. אני לפני כמה לילות, אני מתעורר לילה אחד, רועד מקריז. איפה המסטיק? איפה המסטיק? רצתי כל הלילה לחפש בית מרקחת תורן. אל תדבר, זה מפחיד נורא, זה מפחיד. להביא לך איזה בוכתה של קופסאות? תביא 70-80 קופסאות, פה יש 70-80 קופסאות לשקור. יש פה בדיוק, לא, תראה, אם אתה רוצה לספור אותם באופן מדויק, עד שהחבר שלך, הפרטנר, אופה, הנה, הגיעו פה. אני השוקולד שלי? לא, תיכנס שבוע הבא, אני מקבל אותו. מה שבוע הבא? אני לא יכול לישון בלילה בלי השוקולד, אני גמור לגמרי. שבוע הבא. מה יש לו, מה הוא קרא לו? הבן אדם הזה
היה מכור לאלכוהול לחלוטין, והוא מקבל אצלי שוקולד מיוחד 49% ערק, מאז הוא לא נוגע בבקבוק יותר. שלוש חפיסות ביום. אתה בטוח שאני חתיכת שוקולד עולה ריבוע? מותק, אני אומר לך, אם הייתי נותן, תיכנס שבוע הבא, אני מקבל משהו שוקולד בלגי נהדר מלבנון, זחלאוי אמיתי. מה שבוע הבא? אני צריך... אני... אתה רוצה שאני אחזור לשתות עד שעשיתי מזה? חי, חתיכת בומבון, אין לך בומבון. לא, תגיד, אבל... ככה אתה מביא לו את זה, בלי מרשם, בלי שום דבר, אתה מביא לו את זה. מה, בשביל שוקולד, בחייך, לאן הגענו? תיכנס לספר. אוי, הנה תומר חמודי. מה שלומך, מותק, מה נשמע? בסדר. מה שלום ההורים? בסדר, הסיגריות הגיעו כבר? כן, כן, בוודאי, הנה הסיגריות שלך. ותזכור, לא פחות משתי חפיסות לעשן ביום, כן? אתה רוצה שאני אפרוט לך? לא, יש לי את הפריטה שלי. יש לו את הפריטה שלו, נו, יופי. יש לי את השיעורים? כן, יאללה, בוא אבא. יאללה, הלכנו הביתה. כזה חמוד הילד, איך אומרים? האבא נפל רחוק מהתפוח. תגיד אבל איך אתה מוכר לילד סיגריות, אתה מוכר לו? תראה, הילד הזה, שלא תדע מצרות, הוא היה לו אס מסטיק, כל השיניים נהרסו לו. מאז שהוא מעשן, הוא לא נוגע במסטיק יותר. ההורים לא יודעים איך לברות. Tu as remarqué, je pense, que notre famille vit de façon moderne, dans une ville moderne, dans un pays moderne, mais comme se conduit encore comme des gens primitifs. Joseph. עברו 30 שנה בדיוק מאז ביה מנחם גולן את פורטונה. שנתיים לפני כן, ב-1964, הוא הפיק את סלח שבתי, שהפך לאחת ההצלחות הגדולות ביותר של הקולנוע הישראלי בארץ ובעולם. לגולן תמיד היו שאיפות להצליח לא רק בארץ, אלא בכל העולם. לכן בפורטונה מופיע הכוכב הצרפתי פייר ברסאר, וחלק ניכר מהדיאלוגים הם בצרפתית. הסרט גם מנסה לתרגם את מודל ההצלחה של סלח שבתי לתוך מסגרת מלודרמטית. גם כאן עוסק הסרט במשפחה ממוצא מזרחי, בה האב מסרב להסתגל למציאות החיים הישראלית המערבית. אך בעוד בסלח שבתי היו לפער הזה תוצאות קומיות, בפורטונה התוצאה טרגית. האם אתה עוזב את המפעל? אתה מפטר את הבן שלי? בוזגלו, אני לא אקרא למשטרה ולא אקים ועדת חקירה. אתה מזמין את המשטרה בשביל לזרוק את הבן שלי החוצה? וואלק, הצרפתי הזה חשוב לך יותר מבוזגלו? אתה לא תמצא אחד כמוהו יותר טוב בכל הסביבה. אפרוש, אפרוש, מומפתי, אפרוש! בוא, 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 מותק, שאני אראה את הצבע של הדם שלך, בוא. תן לי את הסכין. בוא, בוא. בוא, תעזבו אותי! מה, אתה רוצה לרצוח? או מה איתך? חיים, תעזוב אותו. תפסיק, תן לי תעזוב אותי! תעזוב אותי, תעזוב אותי! תעזוב אותו! תן, תביא דוב, תעזוב אותי! תעזוב, תביא דוב! תפסיק! תן לי תעזוב! חיים! חיים, מספיק, תעזוב אותו! זגלו, תגיד לבן שלך שיעזוב את גבולות המפעל תכף ומיד. אתם פה מוכרים... סקסופונים. סקסופונים גדולים, קטנים, סקסופונים מוכספים, מוזהבים, סקסופונים יקרים, חדשים, ישנים, זולים. איזה סקסופון שאתה רוצה יש לנו? אז אתה מבין בסקסופונים. איזה שאלה, מה זה בלידה שלי שאבו אותי עם סקסופונים? אני הילד היחיד בעולם שנולד בלידת סקסופון. מצוין, מצוין. אצלי בבית הנסלה, יש לנו סקסופון ענק. נפלא, נפלא. מה זה, שמתקשרים אליי, הטלפון לא מצלצל, הסקסופון מצלצל. יוצא מן הכלל, אתה בדיוק הבן אדם שאני מחפש. העניין הוא שאני לא ממש רוצה לקנות סקסופון. אז למה באת דווקא לפה, מן? אני יכול לסמוך על הדיסקרטיות שלך? אם אני אוציא מילה, ידבק סקסופוני לחיקי. תביט עליי טוב, אתה מכיר אותי? לא. עדיין לא, אתה בקרוב תכיר, אני מוניתי לשר בממשלה החדשה. איחולי, אבל איך זה בדיוק קשור אליי? אני מוניתי לשר לענייני סקסופונים. שר לענייני סקסופונים? אורייט, מן. למה צריך בדיוק שר לענייני סקסופונים? צריך, צריך. יש רק בעיה אחת. הבעיה היא שאני לא... אין לי צל של שמץ של מושג בסקסופון. אני לא מבין בזה כלום. אז למה הסכמת להיות השר לענייני סקסופונים? זה מה שנתנו לי. אני רציתי למען האמת חינוך, ביטחון, פנים, אבל זה מה שנשאר, אז... אהה, ובחינוך, ביטחון, פנים אתה כן מבין? כלום.
אז בשבילך זה אותו דבר, חינוך, סקספונים, ביטחון. יאללה, עכשיו, אם אתה יכול בטובך להראות לי איך נראה הדבר הזה? איזה שאלה, מן. הנה הוא כאן לפניך, סקספון. זה זה. פה מולי ממש יפה, מאוד, זה משמח אותי, זה מעניין. מה בדיוק עושים עם הדבר הזה? מנגנים. אני מאוד מאוד אוהב נגינות, מאוד, יש לי גם חוש נגינה מאוד. יש לך אולי את המקל, המקל הזה ש... הקשת? הקשת, הקשת, זהו. זה כלי נשיפה, נושפים בו. הרבה, אם הייתי יודע, הייתי חוטף את התיק הזה בשלושה... סליחה, לא נושפים מפה, נושפים מפה. למה דווקא מפה? ככה זה עובד, מן, ככה זה עובד. מי קבע? לא קבעו את זה מעולם, זה ככה זה בכל העולם, בכל מקום, מה זאת אומרת? תקשיב לי טוב, חביבי. קודם כל, אנחנו זה לא כל העולם. אנחנו מדינה יהודית, ויש לנו ממשלה יהודית, ולפניך, עם כל הכבוד, עומד השר לענייני סקספונים בממשלה הזאת. אז אתה לא תלמד אותי מה זה סקספון, טוב? חוץ מזה, לדבר הזה היום יש משרד, לשכה, סגן שר, סמנכ"ל, מנכ"ל, ולפניך עומד השר ששופך את דמו כדי להשיג תקציבים, לא בתרומות, ואתה חתיכת סקספוניסט קטן ומסריח. רוצה ללמד אותי מאיפה מנגנים בסקסיפון הזה? תן לי את הרישיון שלך. איזה רישיון? למכירת סקסיפונים. אין לי רישיון למכירת סקסיפונים, מן. אז המקום הזה סגור. ואני מאוד מקווה שעכשיו אתה מבין למה צריך שר לענייני סקסיפונים. חבר אנטולי שרנסקי, בשם כל עלייה מרוסיה, כל כבוד. כל כבוד! סוף סוף יש בעלייה ברוסיה, יש אנחנו רפרזנט בישראלסקי בפרלמנט. טוב, מה אתה רוצה? אני רוצה דירה. אין דירה. שאתה דקוי, איפה כל דירות? אין דירות, הכל הולך לאגודה. שאתה את האגודה? אגודה זה, נו, מפלגת יהודים ישראלים, אגודה, אגודת ישראל. מישראל, אנחנו לא ישראל? אנחנו ישראל, אבל אין דירה. אני רציתי את הדירה. אין דירה, מה אתה רוצה שצריך? אתה רוצה דירה, תלך לרב כדורסלי, נתן את הדירה. רגע אחד, רב כדורסלי הוא עזרת קליטה. תראה, פה זה לא משרד קליטה, פה כמו שאני אומר, זה משרד מסחר ותעשייה. אתה, אנטולי שרנסקי, אמרת, אתה לא נכנסת בממשלה, לא קבלת שיקון, ככה אתה דברת. נו, אני דברת, מה אתה רוצה? זה פה לא רוסיה, פה זה דמוקרטיה, פה דברת, מה דברת, מה רוצה, מה דברת, מה דברת, מה רוצה, מה דברת, מה זה משנה? אי, דבר כזה. היי, יו, דונט וואץ' דאט, וואץ' דיס. דוח לענייני אומנות מספר 7. היוצר? ציבי גבע. היצירה? כפיות. הצורה? מלבן שוכב. תתנתקי. חיילת? תתפקדי. אחת. בואי נחקור את התמונה. אוקיי, איפה היית בשמיני לאפריל בתשע בערב, אה? כוונתי עם זכוכית מגדלת. אחת, מוטיב מרכזי שמזכיר כפייה. שתיים, שברי בלוטות. שלוש, מסגרות של חלונות. ארבע, חומה. חמש, שש, בום! תתרכזי ותתרשמי. יש לנו כאן מוטיבים מקומיים ארץ ישראלים שיוצרים יחד פסיפס של דימויים. באמת? שימי לב, החומה משדרת משהו אטום, ואילו החלון משדר פתיחות. וואלה? ההגדלה של הדוגמה של הקפיה נראית רגע אחד כמו איזה קישוט ורגע אחר כמו הצהרה פוליטית. וואלה? בעניין הבלטה. אני יודעת, זה מסמן את מחנה בלטה. שלילי בזנת, הבלטה זה דימוי. תתחלקי. חיילת ידע כללי. יש ציירים שמציירים תמונות של צורות וצבעים לא ברורים, זה נקרא ציור מופשט. מופשט? חיובי. ויש ציירים שמציירים
תמונות של אנשים, נופים, כל מיני תפוחים וכאלה, זה נקרא הציור פיגורטיבי. פיגורטיבי? יובי. אז מה זה? זה גם וגם וגם וגם, תלוי בך. תסתקפי! בציור אנחנו יכולים לראות תוהו ובוהו שמאוד משקף את כל מה שקורה בעולם האומנות כיום. הוא מדבר בשפה בינלאומית שמובנת לכל אומן בניו יורק, אבל גם בשפה מאוד מקומית שמובנת לכל אומן בארץ. זה היופי. אנדרסטוד. ואם אתה אסקימוסי, אתה גם יכול להבין? תלוי אם אתה אסקימוסי מופשט או פיגורטיבי. סוף דוח לענייני אומנות מספר 7. היית, ראית, מיצית? הייתי, ראיתי, מיציתי. אז אני את שלי עשיתי, וגם את הים חציתי. חופשי. אני נשבע אמונים לכנסת, נשבע למלא את כל חובותיי כחבר כנסת. נשבע לשרת את כל עם ישראל ללא הבדל וללא העדפה. אני גם נשבע להיכנס באים אימא של המניאקים שלא תמכו בי. חכו חכו יזבלים, עכשיו תרצו תקציבים, תרצו קשרים, תרצו שאני אזרוק מילה, זרג אני אזרוק. אני נשבע. אני נשבע אמונים לכנסת, נשבע למלא את כל חובותיי כחבר כנסת, ומילה אחת לאימא. אמא, את זוכרת שתמיד אמרת לי, לך תלמד מקצוע, לך תלמד, תעשה בגרות, תלך לאוניברסיטה, שיצא ממך משהו. את רואה איך תהיית, אמא? לא למדתי, לא הוצאתי בגרות, לא למדתי באוניברסיטה, ותראי לאחרי לאן הגעתי, אחרי שרמותה. אני נשבע. אני נשבע לומר את האמת, את כל האמת, רק את האמת. אני לא אשם, יש עסקת טיעון. סליחה. אני נשבע אמונים לכנסת ונשבע למלא את כל חוקי המדינה, ואם יקום שופט אחד שיגיד שאני לא ישר, אני נשבע לפטר אותו על המקום. אני נשבע. אני נשבע אמון לכנסת וגם לכל ישראל. תודה רבה, עשיתם חסד, זה בא בזמן, תודה לאל. אלפי קולות, קבלן קולות, על שמיניות ושביעיות, ללחשים ולקמאות, עבדתם יפה מאוד. אני נשבע אמון לכנסת וגם לכל ישראל. אלך כל יום לבית הכנסת, לאל הטוב להתפלל, לרבנים, להמלצות, ראשי כפרים ומועצות. עולים לברית המועצות, תודה לכם שלטי חוצות. אני נשבע אמון לכנסת, אני אוהב אתכם היום, תודה רבה.